ערב טוב, יהודים יקרים. רמדאן, נכון. יש לנו רמדאן עכשיו, זה חודש נצום. יש לכם יום כיפור, זה יום אחד. משה זכה במכרז, מה אני אגיד לכם? אז חזרנו אחרי שנה של נתק, הייתה קורונה. זוכרים את הקורונה? אתה עדיין ב... סטטיסטית, אם תהיה קורונה, רק שתדע, תראה. אם תהיה קורונה, מישהו ידבק. מה שמך? יוסי, יש לך קיוסק? סתם יוסי בחיים? אוקיי. כן, נתנית קיוסק יוסי בהנהלת יוסי, ורק יוסי עובד שם. אתה לא יודע מה הוא מנהל אף פעם, אתה יודע? מה עושה בחיים? מהנדס איכות. הערבים הם מהנדסים. האחרון הרקתם. מה זה... כן, מי שהבין, אני עשיתי איקס על הנשק, תראה. מה זה מהנדס איכות? איזה איכות? סתם איכות? של מה? בוא תהנדס את האיכות של זה. מה זה מהנדס איכות? כמה זה איכותי מ-1 עד 10? אני השיווק שלך עכשיו. כמה זה איכותי? בוא נמכור את זה לשכם. כי יהודים לא יקנו את זה, כן. דבר אליי. 2021, דבר אליי. כמה זה איכותי? מה זה שיווק איכות? זה פרויקט פרח שלך? חשוב לדעת, זה פרויקט... זה מחויבות אישית? לא מדובר במחויבות אישית. סתם לא, באהבה, באהבה. אני אגיד לך יוסי, יוסי, לפני שנה התחילה הקורונה, חזרתי לכפר. אין הופעות, הזדיינו, תחזור לכפר, חזרתי לדיר אל-אסד. אני במקור מדיר אל-אסד, זה בצפון, ליד כרמיאל. ובאחד הימים, בסגר עונה ראשונה, היה עונות. הפך לריאלטי אחר, אז זה לא יודע איך. אבל בעונה הראשונה, באחד הימים רץ השמועה בכפר, מוחמד נעמה נדבק. עכשיו, מוחמד נעמה בכפר זה אני ועוד 5,000, אוקיי? בואו נהיה יותר ספציפיים בחרה הזה, מה? מי מוחמד? אני הייתי בגדוד שבועיים סתם, רק שתדע. כלום, לא עשיתי, לא הרגשתי כלום. מי חלה בקורונה, שירים את היד, בואו נראה. מה זה, שורה הכוסימה שלכם, מה זה? הם עושים פיגוע הפוך, מה זה? אתה קצת גם דומה ליחידה של פאודה על השולחן הזה. כן, מה שמך, אחמד? אתה גם דומה לאחמד, גם ככה. זה מסיכה, אוקיי. למה מסיכה? תראה את הטמטום, תראה. מסיכה פה. כן, מה שמך? מאי? עליף מוחמד, מה זה מאי? שם של הומו, מה זה? מאי? זה שם של בת. אין מוחמד בבת. מי שהבין שיסביר למי שלא הבין. אם זה קוקסינל אפשר, לא משנה. מאי, למה מאי? איפה אתה? חודש מאי, אז מאי. אם היה נולד באפריל? זה טמטום יוצא, רק שתדעי. מה עושה בחיים? מה עושה בחיים? זה בעברית. אין תרגום, אתה יודע. סוכן ביטוח? ביטוח של משקפיים? מי אתם? מי הקהל? מי ה... שניכם ביחד מוח אחד שלא עובד, רק שתדע. זה תשחץ, אבל קשה קצת, זה סודוקו קשה. סגר עונה 2, יאיר לפיד. מי הצביע יאיר לפיד? בוא נראה, בהרמת יד. צא החוצה. למה הצבעת? מה שמך? אביב. כן, גיי. מה קרה על זה? אני לא יודע, זה הופעה, יוסי קיוס, גיי, אוקיי. אביב, מה עושה בחיים? סיימנו שיחה, אוקיי. הוא חייל, זדיין. מה זה, איפה אתה מחייל? איפה אתה מחייל? מה, אני אחזור איתך הביתה, בטח. מה זה היוש, איזה יחידה? תגיד לי איזה יחידה. שנייה, אני יושב את זה. זה גם גנוב, לא אכפת לי. הוא באיוש, תגיד לי שם של יחידה. דבר! מוחמד סגור את הדלת שם, יש עוד ערבי שם. סטטיסטית חייב להיות, 20% מהמדינה. מה עושה בחיים? מורה נהיגה? אני נוהג בגיל 5, אז לא אכפת לי. נהגתי 10 שנים בלי רישיון, רק שתדע. זה נאו, אני אברך, ברוך אתה ה' אלוהיכם מלך העולם שהכל נהיה לך. אלוהים שלכם.